אלא לראותה בלבד. נדבר עליה עוד מעט, לילה טוב, לילה טוב של אלופים. הערב יהיה פה אלוף אמיתי, פיטר פלצ'יק, אלוף אירופה, טרי בג'ודו, עם סיפור חיים מרגש. ונשמע על התמדה, כוח רצון והרבה אור, וגם שיר הליצור שלנו תהיה פה, כרגיל, מעכשיו בימי שלישי, פעמיים כי טוב עם פינת הייצוא והחדשנות. טוב מאוד, הנה חדשות טובות שצצות כפטריות אחרי הגשם. הילדים חוזרים ללימודים, זה ממש עוד כמה שבועות יקרה, לא שבועות הזה, אולי שבועות הבא. לא, סתם, זה אמיתי, תראו, ממש עוד שבועיים חוזרים ללימודים, איזה כיף! ברוך השם! אבל לא הכל הולך חלק, ובפני הקבינט דילמה קשה, התלבטות אמיתית. קניונים או לימודים, במה הם יבחרו? זו השאלה. ויש לי פתרון, חצי כיתה תלמד בכיתה, וחצי כיתה תלמד בקניון. וחצי כיתה תשב בבית ותראה גם בית המלכה. רגע, כמה חצאים יצאו לי? שלושה. מה לעשות, ככה זה שלומדים חשבון בזום. אתמול סיפרנו לכם על השלום העולמי שמתרקם לו, ויש לנו כבר פירות, שימו לב. הנה הצמד החדש. כן, בשמי המזרח התיכון הפציע צמד חדש, עומר אדם, ואז אמר המצרי מוחמד רמדאן, שבעברית זה משהו כמו משה פסח, מוחמד רמדאן מואשם בחיבוק עם עומר אדם. עכשיו אני אומר, מה הבעיה עם החיבוק? אם זה היה משני מטר זה היה בסדר? זה לא לעניין. עכשיו המצרים רוצים להשעות אותו מאיגוד השחקנים המקומי, כדי להסתתר מהמבקרים, הוא ייכנס כנראה מיידית לעונה המצרית של הזמר במסכה. השאלה היא, מה הוא יהיה? השפירית? המומיה? הפלאפל? או הפול? אנחנו נמתין ונראה, אבל לא רק למוחמד רמדאן, השלטונות עושים חיים קשים, גם לז'ולבן ווום מסינגפור. הוא עמד עם שלט, כן, שעליו סמיילי מחוץ לתחנת משטרה, והוא אשם בהתקהלות בלתי חוקית, הוא והסמיילי. לא יודע, אולי הם ספרו את הסמיילי באמת, אני לא יודע למה זה, אולי הוא היה צריך לצייר על הסמיילי מסכה, לא יודע מה נסגר איתם. כעונש, אגב, הוא ישלח לבידוד, ואסור יהיה לו לדבר עם עצמו במשך שבועיים. לבריטים דווקא נמאס מהבידוד, תראו מה קרה אצלם. במקום בידוד, בדיקות יומיות. עכשיו כל אזרח יצטרך לבחור, או שאתה נעול בבית ולא רואה אף אחד, או שבכל בוקר מישהו שאתה לא מכיר, לבוש בחליפת חלל, לדחוף לך מטוש במקום טיון לגזע המוח דרך האף. למה הכל כל כך קיצוני? למה? אין משהו באמצע. יוחזר האיזון לחיינו, חברים. היינו במצרים, בסינגפור ובאנגליה, ובינתיים פה. תראו איך נתברכה האדמה. איזה יופי, רואים רק חלק מהבטטה. אבל תאמינו לי שבהמשך, למטה של הבטטה, היא בת 8 קילו, כן? זהו משקלה. אתמול היא הוצאה מגידולי השדה בהר חברון. שמועצת ישע כבר הכריזה עליה כעל יישוב חדש, מצפה בטט. מחר יונחו עליה 3 קרוונים, עוקב מים וגם עמדת החתלה. בהצלחה למתיישבים החדשים. כן, הכל זה עניין של ראיית הטוב, ואני אומר לכם, תשימו משקפיים נכונים, תוכלו באמת לראות את כל הטוב והחסד שיש מסביבנו, ויש בגדול. תראו את זה, הישראלי היפה. אופטומטריסט בירושלים ששמע לקוח שנפטר זמן קצר לאחר שרכש ממנו משקפיים, החזיר למשפחתו את כל הכסף. זה נראה טריוויאלי, נכון? זה נראה פשוט. האם אתם הייתם עושים את זה? שלום לסיריל כחלון, אופטומטריסט וראש מרפאות עיניים כלליות, וגם מרצה בכיר במכללות האקדמיות בהדסה. מה שלומך? לילה טוב מאוד, גיל, מה שלומך? ברוך השם, שאני רואה אחד כמוך במשקפיים ורודים, זה עושה לי אור. תודה רבה. ספר לי על המקרה היוצא הדופן הזה. תראה, רכש אצלי משקפיים אדון, וקנה את המשקפיים, לקח את המשקפיים, ואחרי 3 שבועות הודיעו לי שנפטר. אז שלחו לי הודעה שהוא נפטר, אמרתי, ישר אמרתי, בואו תיקחו את הכסף חזרה. זאת אומרת, פנית למשפחה, הגבת למשפחה, אמרתי להם, חבר'ה, אני כבר עשיתי את המשקפיים בעצם, הרכבתי, הכנתי, זה מולטיפוקל גם דווח לי, זה ממש יקר העניין הזה. משקפיים יקרות, הוא לקח אותם, הוא כבר היה איתם 3 שבועות, ונפטר. זאת אומרת, הוא כבר אפילו קיבל את הסחורה. הוא קיבל את הסחורה, היה איתם... זה אפילו גדול המעשה מהדמיון. נכון? זה לא שהוא היה צריך לבוא לקחת אותם, הוא כבר קיבל, כבר היה איתם, כבר השתמש בהם, אפילו הוא ראה טוב, אני מקווה. שעיניו ראו טובות, וזה 3,000 שקל כזה זוג של מולטיפוקל, נכון? משהו כזה? נכון. ומה ככה גרם לך באותו רגע להגיד, חברים, בואו, קחו את זה בחזרה? כשאתה חושב על דבר כזה, אתה לא חושב פעמיים. באמת, מבחינתי זה מובן מאליו.
זמני קורונה, ובטח קשה לכולם, וקשה לאלמנה, אתה לא יכול לשמור את הכסף. זה א' ב'. שמע, אשריך, זה א' ב', לא לכולנו, אתה מאיר את עינינו, תרתי משמע, ממש, זה מרגש לשמוע, אני גם מבין ש... לך עצמך יש סיפור חיים מעניין מאוד, נכון? בגיל 18 החלטת לעשות עלייה. נכון מאוד, בגיל 18 עליתי לארץ. לבד? לבד, לבד. מספרת לא, אה? כן, כן, אתה שומע את המבטא, בטח. אני שומע, אני גם רואה את המבטא עכשיו עם העדשות מולטיפוקל שלי. תגיד, וכשעלית לארץ, ראית את הארץ בעיניים אחרות? תמיד כשאתה מגיע לארץ, אתה מצפה לדברים נפלאים, אז בהתחלה זה קצת קשה, אבל בסופו של דבר, ברוך השם, אין לי תלונות, שימשיך ככה, שימשיך ככה. שמעתי שאת הסטודנטים שלך, אתה מלמד אותם, שבשביל להיות אמפתיים צריך, מה? אתה לא יכול לעבוד, ואתה חייב להיות אמפתי, אתה חייב אמפתיה. לאהוב. אתה חייב לאהוב, אתה חייב לאהוב. חייב לאהוב. אומרים, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. איך שאתה רואה, ככה גם אתה נראה. אז אני שמח לראות אנשים כמוך, לשוחח איתך. תודה, תודה, סיריל, שככה חיממת את ליבנו. שמחתי, תודה רבה לך, גיל. תודה, נשמה, תמשיך לעשות טוב ולראות טוב. בכיף, לילה טוב. לילה טוב מאוד, אתה השראה להרבה אנשים, אנחנו, אין, זה... כל הכבוד, כל הכבוד. תודה. ומיד יהיה איתנו פיטר פלצ'יק, אלוף אירופה הטרי בג'ודו, עד משקל 100 קילוגרם, שאני הרבה פחות, אבל בכל זאת ניצחתי, כן. אז הוא יספר לנו איך ומה הופך אנשים לאלופים. וואו. טוב מאוד, לאלוף האמיתי, הבלתי מעורער, אלוף אירופה, פיטר פלצ'יק, יש לומר, נכון? לפעמים אומרים פלצ'יק. כן. זה בא מלהפיל צ'יק, כאילו, אנשים. יפה, יפה. מפיל בצ'יק, המפיל בצ'יק. וואו, עלית פה על... נכון? עלית פה על סלוגן, אני אמץ. תגיד, איך זה להרגיש אלוף? תשמע, תמיד שואלים את השאלה הזאת, כאילו, מה אתה מרגיש? נכון. ההרגשה הזו שאתה מרגיש, שאתה באמת אלוף, שאתה על... בסוף יום אתה עומד על הפודיום, לא במקום השלישי, לא במקום השני, במקום הראשון. עשית את זה, ניצחת את כולם, כמעט בלי טעויות. זה לא משהו שאתה נולד איתו, זה תהליך שאתה בונה. זה תהליך שאתה בונה, כל קרב, כל תחרות שאתה זוכה, אתה מחזק את תחושת הביטחון העצמית, את תחושת האמונה והמסוגלות העצמית, עד שאתה מגיע למצב שאתה יודע שאתה יכול לנצח לכל אחד. כן, ממש מרגישים את זה שאפשר, שאני עולה ואני... אנחנו רואים גם תמונות ברקע. עם מדליות, עשית את זה, זה לא פעם ראשונה, היו עוד... ברוך השם, חיסלת כמה יריבים טובים בדרך. והפעם היה רוסי, היה קשה, נכון? כן, זה גם יריב מאוד מאוד ככה, עם הרבה מאוד אמוציות ביני לבינו. הוא ניצח אותי לפני שנה אצלו בבית ברוסיה, בטורניר הגרנד סלאם, בחצי הגמר. ניצח אותי ככה קשוח, 20 שניות. ב-20 שניות? כן. וואו. כמה זמן עכשיו גברת עליו? היה לנו קרב חזק מאוד, 4 דקות של הזמן המקורי, פלוס גולדן סקור, זאת אומרת, הראשון שעושה טעות, הראשון שמפיל, מנצח. מאוד מאוד מתוח, מאוד מאוד קשוח, אבל הצלחתי לעשות את זה ב-45 שניות בשלב ניקוד הזהב. אתה אלוף. זה, הוא השאיר לך את המתנה הזאת פה? כן, זה חצי שלו, חצי של הגיאורגי בחצי גמר, הם התחלקו שם. כן, התחלקו, אנחנו מעדיפים את זה, שיתנו בקטנה, זה מכה בקנף. מחיר קטן. תגיד, יש פחד? יש פחד במקום הזה שאתה עולה? יש התרגשות. יש תחושה של לחץ לפעמים, יש תחושה של ציפייה, אבל כמו שסבא שלי אומר, אתה יודע, סבא שלי, שהתחלתי ככה לעלות... הוא גידל אותך, הוא הביא אותך לזה, נכון? סבא שלי אמר לי, אם אתה לא רוצה להתמודד עם לחץ והתרגשות וציפיות וזה, תפסיד. תפסיד, הכל בסדר, אף אחד לא יצא מפה ממך כלום. גדול, גדול. ובאמת, סבא, אתה עלית על הארץ בברית המועצות בגיל מאוד מאוד צעיר, כמה חודשים, נכון? 9 חודשים? 8-9 חודשים, משהו כזה. ואז בגיל 4, אמא, עד גיל 4 למעשה, או בעצם בגיל 4, גדלת עם סבא וסבתא, נכון? אמא נסעה לעבוד בארצות הברית. משהו בסביבות גיל 3-4, אמא הייתה צריכה לה, אתה יודע, אתה עובדת המון, 2-3 עבודות ביום, בלילה הייתה מנגנת בפסנתר באיזה מסעדה ליד הבית, באמת, משהו... הנה תמונה מהבר מצווה. משהו מטורף. ועם האישה היקרה, דניאל. כפרה עליה.
משהו מטורף, ובאמת משהו בשלב של הגיל הזה, היא נסעה לארצות הברית, לעבוד בארצות הברית, והיא הייתה ממש ככה על הקו, ניו יורק, תל אביב. וואו. כן. ובעצם אתה בזמן הזה גדל עם סבא וסבתא. חיכת סבא וסבתא, כן. ומאיפה האהבה לג'ודו? סבתא שלי בזמן הזה לימדה אותי רוסית, לקרוא, לכתוב, לימדה אותי לכתוב בכללי, וגילתה שאני שמאלי, עם ככה, עם הרבה הקשנות והרבה... כמה איפונים. קשיחות של... קשיחות סובייטית הפכה אותי לימני. מה אתה אומר? כן, אשכרה. מזה? כן, לימני. שם למדת מה זה כוח האמונה של הסבתא. ראית מה זה? גם הדרך הזאת של ג'ודו, של דרך החיים הזאת, לא הוכיחה אליך לכל אורכה. לא תאמין, לגמרי. הייתה תקופה שעמדת בברים. הייתה תקופה, אני קורא לזה, התקופה החשוכה שלי. המקצועית. דווקא כשהצלחתי לפרוץ איזשהו ככה מחסום בתור ספורטאי צעיר, זכיתי בתואר סגן אלוף אירופה עד גיל 21, וככה היה נראה שכל המסלול פרוס לפניי והכל הולך להיות ורוד. דווקא אז אני נפצע פציעה בברך, מאוד מאוד קשה, מאוד נדירה, נזרק החוצה לשנה וחצי של שיקום, אחרי זה מתחיל להתגלגל בין עבודות, מתחיל לעבוד בברים כשומר, נכון. בלילות, מדריך ילדים בג'ודו, לא מוצא את עצמי. מה מרגישים? אז אומרים, שם, ברגע הזה שאתה למטה, אתה אומר, יש בכלל תקנה, אני יכול לצאת מזה, או שאני אומר עוד רגע, ביי לג'ודו ומתגלגל. זאת התחושה, זאת התחושה שאתה לא מצליח לראות את האור בקצה. אתה נכנס לאיזשהו לופ כזה, ואתה לא מצליח לצאת ממנו, אתה לא... ואז מה מרים אותך ברגע הזה? ואז אני מאמין שאתה יודע שאין דבר כזה יד המקרה, כאילו הכל מכוון, הכל מכוון מלמעלה, באמת. מקריות זה הדרך של הקדוש ברוך הוא להישאר אנונימי. בדיוק, בדיוק. אורן סמאג'ה מגיע. אורן סמאג'ה מגיע באפלה. כן, היום אני מכיר, אתה יודע, כמו שאני מכיר את אורן היום, אנחנו, אתה יודע, אחד האנשים שאני הכי מחובר איתו היום, אין דבר כזה להוציא את הבן אדם לדרינק או משהו, אפילו, אתה יודע, זכינו אליפות עכשיו, כולם בחדרים גמורים שפוכים, אין דבר כזה. הבן אדם, בונקר. משהו גרם לו באותו ערב לנסוע חצי מדינה מנתניה, מאזור נתניה, שם איפה שהוא גר, ולהגיע לבר הזה עם החברים שלו, גררו אותו לשם. שאתה היית שם. ופתאום אנחנו נפגשים, אחד מול השני. הוא לא ידע שאני עובד בלילות. הוא היה בהלם, אני הייתי בהלם, עומדים אחד מול השני, אומר, מה אתה עושה פה? אז סיפרתי לו שאני עובד, ואני מנסה, אתה יודע, להתקיים. כן, להתקיים, לקלקל את עצמי. והוא אומר לי, אתה ספורטאי עם פוטנציאל מדליה אולימפית, תחזור לנבחרת, אני קורא לך לחזור. בוא נעשה את זה. תולש אותך ממש מהבר, כן. ומחזיר אותך למזרון. כן, מטורף. אני לוקח את המילים שלו, ואתה יודע, אני חוזר לנבחרת, אני... מגייס את הכוחות. מגייס את הכוחות, מוצא את המוטיבציה, וככה להבה נדלקת לי, אבל משהו עדיין... אין עדיין את האמונה האמיתית הזאת בלב, שאתה יודע שאתה יכול לעשות את זה. כן, שאתה יודע שאתה יכול לעשות את זה. אז מאיפה היא מגיעה? אני ממשיך בכל העבודות המזדמנות, ממשיך לעבוד בלילות קצת, ואני אספר לך כזה יום רוטינה, איך זה היה נראה אצלי. בבוקר אתה קם, אימון בוקר, בצורה אני נוסע לאמן את הילדים, בערב חוזר לאימון ערב, בין לבין מנסה לישון שעה, שעתיים, כי בלילה אני נוסע לעבוד בבר, עד 4 בבוקר, נוסע לוינגט בלילה כדי לחסוך את הפקק בבוקר, מגיע לחניון, יושן בתוך האוטו. באוטו? יושן באוטו, והיה לי אוטו... קטן. ככה. יושן באוטו. רגליים בחוץ, בקיצור. קם בשש וחצי, שבע, כי האוטו כבר כמו מיקרוגל, וכל הלופ הזה חוזר כל הזמן. ואיך, אז איך ברגע הזה אתה אומר שבכלל יש סיכוי שתחזור ותניף מדליה? תשמע, זה היה הקו בין לרצות כל כך, אתה יודע, לעשות את זה ולהגשים את החלום שלי, לבין לא להיות שם עד הסוף. זה ההבדל, זה ההבדל. ההתמסרות הזאת, זה מה שעושה את ההבדל. אם אתה לא מסור ב-100%, באמת, בכל מולקולה בגוף שלך, אם אתה לא מאמין במה שאתה עושה, זה לא קורה. אין על האמונה. זה אין, לא קורה, אין, באמת. אין. תגיד, טיפ קטן לילד שנגיד, רוצה להיות פיטר עוד כמה שנים, ועכשיו הוא רק התחיל להתאמן. או שלא, מה תגיד לו? בכל דרך שהוא יבחר. בניתי, בשביל להיות אלוף. בניתי משפט. ככה לאורך הקריירה שלי ולאורך בוא נגיד ככה, התרוממות שלי בשנים האחרונות, ועם כל מה שחוויתי והניסיון החיים שלי, בניתי משפט שאומר, האמונה היא מעל ההיגיון, היא זאת שמושכת אותנו למעלה, להגשים את החלומות ואת המטרות שלנו, גם שבתחילת הדרך הם נראים לנו בלתי אפשריים. ילד קטן שנכנס לג'ודו בגיל 4, ומדברים איתו על מדליות אולימפיות, אליפויות עולם, זה נראה לו כמו, אתה יודע, לגעת בשמיים. אבל ברגע שאתה שם מטרה לעצמך, וגם אם היא נראית לך לא הגיונית ובלתי אפשרית, אתה מתחיל להתקדם אליה עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, ואתה מתחיל לראות שזה נהיה בהישג יד.
וזה ככה המסר שלי ל... תשמע, זה כאילו האמונה בכל מקום, ראינו אותך כבוא עם תפילין. נכון. זה בא מבית סבא וסבתא? האמת שלא, האמת שאף פעם, אתה יודע, בבית, לא, זה לא היה. זה משהו שככה נחשפתי אליו בשנים האחרונות. גם אשתי היא טוניזאית. דניאל היקרה. דניאל. שאתם ביחד מגיל 17, נכון? מגיל 17, נכון. הם טוניזאים, מרוקאים, אבא בולגרי, חצי זה. אז אתה יודע, הם מאוד מחוברים, קידוש, זה משהו שחוויתי איתה דווקא. וגם חבר טוב מאוד מאוד שלי, שגדלתי איתו, הפך להיות חרדי. אז הוא ככה קצת חיזק אותי. שומר אותך קרוב. כן, חיזק אותי ו... תשמע, אני לא דתי, ואני לא... אתה יודע, אני משתדל לשמור על המסורת, משתדל... יש את האמונה בגדול. כן, ברור, ברור, חזק מדהים. מאוד. תגיד, דניאל אשתך, כן. למי מגיעה המדליה אחרי השנים האלה? לך אותה? קודם כל לה. קודם כל לה. קודם כל לה, וככה, כשפגשת אותה בשדה, הענקתי אותה, את המדליה לדניאל. התרגשנו מאוד, תשמע, זה הקרבה. גדלנו ביחד לתוך המציאות הזאת, היא לא ידעה למה היא נכנסת. בגיל 17, גדלנו לתוך המציאות הזאת, היא חוותה איתי את כל, אתה יודע, כל הטלטלות שלי, כל התקופה הזאת. התקופה שחזרתי, דיברנו על התקופה החשוכה, אבל דווקא לפני ריו נפצעתי חזק מאוד בכתף. הניתוח שעשיתי והשנה הזאת שהקדשתי לבנייה העצמית שלי, שנת 2016, אני, לא היה לי שכר, אפס. אפס שקל. אז היא... כלום. עליה, הכל עליה. הכל עליה, מאחורי כל גבר חזק, יש אישה חזקה עוד יותר. היא שילמה לי את המקדמה לניתוח. וואו, איזה זוגיות. אין על זוגיות טובה, אז אומרים שזה משלים. זה הצד אחד, ביחד זה אחד שלם. נכון. הנה, נמצא איתנו כבר על הקו, אנחנו יודעים שאתה עושה הרבה דברים טובים, יש לנו הפתעה בשבילך. וואו. בוא נשמע, לילה טוב מאוד. מי איתנו על הקו? לילה טוב, מה שלומכם? אח שלי. מי זה? זיהית? ברור, ברור. איזה כיף. יפה, מי זה? תשתף אותנו. סגי מוקי, אלוף העולם בג'ודו, חבר מאוד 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 יקר שלי, איזה כיף. הנה הוא, סגי היקר והמתוק. ברט. שם, מה קורה? איזה כיף. אלוף העולם. אני מחכה שתבוא כבר למזרן הג'ודו, כל החבר'ה פה מתגעגעים אליך, רוצים לברך אותך. איזה מלך. איזה מלך, איזה מלך. הוא עסוק ברעיונות, אין לו זמן להגיע לחבר'ה, זה בעיה. איזה מלך. איזה כיף לראות אותך, אחי. איזה כיף, היית חסר לנו באליפות, ו... יאללה, מחכה שתחוש מה זה להתחרות עכשיו ככה בלי קהל, זה מטורף. ספר לנו, כאלוף בפני עצמו, עד משקל 81, נכון? ספר לנו בבקשה איזשהו מעשה טוב, איזו אנקדוטה טובה, שככה זכורה לך מההיכרות עם פיטר. תראה, אני ופיטר כבר עברנו דרך מאוד ארוכה ביחד, מגילי הג'וניורס, הוא ואני באותו... עכשיו, עוד לפני גילי הג'וניורס, עוד בגילי הקדטים היינו פסים, וככה באמת התחברנו עם חברים מאוד מאוד טובים כבר מתחילת הדרך. פיטר, בעצם בגיל 16, פיטר היה נמצא בקטגוריית משקל שאני נמצא בה היום. הוא לקח את כל האוכל, אתה... כן, אוקיי. וככה אנחנו באמת במהלך הדרך הזו הקמנו חברות מדהימה וטובה, ולראות ככה את פיטר באמת מגיע לאליפות אירופה. אני יכול להגיד לך שמתחילת היום ראו על פיטר משהו בעיניים, גם אם הקרב הראשון והשני לא היו, אתה יודע, חד משמעיים, כאילו היה לו מאוד מאוד קשה לנצח אותם, ראו משהו בעיניים שאני מתחילת היום אמרתי פיטר מגיע באמת לגמר ולוקח את זה. וזה כיף לראות את זה. אני ממש שמח בשבילו, אני יודע כמה הוא השקיע, כמה הוא רצה, כמה הוא התמיד ולא ויתר, וזה באמת באמת מגיע לו, באמת. ואני מאוד מאוד רציתי להיות איתם שם כמובן, מאוד, אבל לצערי גם את אליפות אירופה הזו פספסתי בגלל הגב, אבל ניקח את כל הרעב הזה לאולימפיאדה, ובאמת נעשה מה שצריך לעשות שם. וואי, סגי היקר, אנחנו מאחלים לך הבריאות, רפואה שלמה, שתחזור מהר למזרון, צריכים אותך, ומבטיח לך ש... אני חזרתי למזרון, אל תדאגו, כל בסדר. יופי, יופי, אנחנו שמחים לשמוע, וזה נעים לשמוע פרגון מאחלה מקצוע, אחלה למזרון, אם אפשר לומר, ותודה שהיית איתנו, תודה, הצלחה רבה, שמור על עצמך. אנחנו נחזיר אותך, נחזיר אותו בקרוב לעולם, אל תדאג, עוד כמה רעיונות יש לו, CNN וזה ועוד, ואנחנו משיבים אותו חזרה. היית לפני כולם באבו דאבי.
נכון, ביחד עם סגי. ביחד עם סגי. מה, איך זה שם אז? זה היה מטורף. בוא נשתף אותך קצת מה קרה לפני 2018, שבאמת בתחרות הזאת שזכינו ביחד. התחרנו בלי דגלים, בלי סממנים ישראלים, כלום. ושנה לפני, ב-2017, אני זוכה במדליית ארד, ואני, אתה יודע מה, יש לנו את התנועה הזאת שאנחנו מצביעים על הדגל ישר אחרי הניצחון, אני עושה ככה, ו... כלי לבן, כלום. זה עושה לך משהו בלב, זה נותן לך איזושהי צביטה כזאת, ו... אסור היה דגלים? אסור, כמו, אסור, כן. כן, באמת, בגלל הביטחון והכל, עוד לא היה, אתה יודע, מה שיש היום. באים אליי שתי שייכים, מאוד, אנשים מאוד מכובדים, אחד שר הספורט, אחד יושב ראש האיגוד הג'ודו שלהם, מחבקים אותי, אומרים לי, אתה תותח על, הבאת המון המון גאווה, ואנחנו נדאג לזה שבשנה הבאה אתה תתחרה פה כמו כל הספורטאים. וזה חימם לי את הלב. והנה זה קורה, אפשר לומר שהשלום גם בזכותך. השלום לא בזכותנו, הכל בסדר, אתה יודע. כל אחד והתפקיד שלו, הבאת לנו מדליה ואנחנו מאוד גאים. אמא, אני מביא את זה הביתה לשבוע. סחירות, כמה זה זהב לסחירות. שמע, הכנו לך גם הפתעה משלנו. לא ברמה הזאת של מדליה, אבל משהו מקסים. אתה תתרגל, לא בריאות, תתרגל, אנחנו פה. אנחנו חשבנו מה היית אם לא היית ג'ודוקה. אוקיי. זה מה שיצא. אנחנו הכנסנו גם את אורן כמאמן, אמרנו נפרגן לו וגם ידענו על הסיפור הזה שהוא החזיר אותך, אמרנו גם אורן, גם עליו ביררנו מה הוא רצה, וזה מה שיצא. הוא סקורר. אורן, סקורר, אני יודע, אני יודע, הכדורגל זה, הוא אם אולי על המגרש הזה, על המזרון, הוא על הדשא. על מגרש אחר, בדיוק. נכון? וואו, תודה, תשמע, פיטר, נעמת לי מאוד, כיף שאתה פה. איזה כיף. וגם חוץ מהכוח והזה, יש לך כוח אחר, יש לך אור אמיתי שהעיר לנו פה את כל האולפן, שהוא היום עשינו אותו קצת חשוך, שיהיה רומנטי. פחדנו מהמפגש הזה. אז תודה רבה, הרבה הצלחה. אנחנו מיד נשוב אחרי הפרסומות, תהיה איתנו פה שירה ליצור עם פינת הייצוב וכל מה שצריך שיהיה לנו בבית. כבר חוזרים. איזה לילה זהב, ואי אפשר זהב בלי שירה אליצור, אה? מה העניינים? איזה חיבור, אה? תשמע, קודם כל, אנחנו מדברים פה על פינת עיצוב, האקססוריס הכי שווה, תביא לי את זה, תביא לי את זה, זאת השרשרת של פיטר, אז אם אפשר, בבקשה. סליחה. אני יכולה לקחת את זה לאירוע, רק של פיטר. אנחנו מקבלת את זה רק לתוכנית. באהבה. זה שבוע אצלי. עכשיו, אם בטעות כאילו פתאום אני יוצאת עם זה, תראה מופתע. את מפלי מרדוף אחרי סל גדול כזה מאוד. טוב, אנחנו בפינת יודאיקה. אתה יודע, המילה הזאת יודאיקה נשמעת מאוד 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 מיושנת וזה. אז היום אנחנו מביאים דברים חדשניים, יודאיקה חדשנית. ויש לנו כאן שני חומרים. חומר אחד הוא אפילו יותר חזק מפיטר. אין דבר כזה. אני יודעת, אבל בכל זאת, יש לנו את הבטון. תקשיב, הבטון הפך להיות משהו נורא נורא מעוצב, אורבני, תעשייתי, מינימליסטי. כולם משתמשים בזה, וסטודיו, מלט טו בי. מלט-טו-בי. של המעצבות רחלי קטוביץ' וטל אופנהיים, עיצבו את החנוכיה הבאה. בעיניי זה מינימליסטי, מגניב, אחר, שונה. ויש פה משפט יפה, איזה יופי. הנרות הללו קודשם. אם אני נותן את זה לפיטר, נגיחה קטנה וזה הלך. זה לא אין דבר חזק ממנו, זה סתם. אז בואו לא ננסה את זה. אבל זה יפה. נבחן את זה? נבחן את זה. החומר הבא שלנו זה בעצם חומר שמשתמשים בו די הרבה, אבל אני חושבת שיש פה משהו חדשני, וזה הסרוכית. וזה של סטודיו זוהר לוינשטיין. תקשיבו את הדבר הזה. זה בעצם מה שנקרא שמנים בצבעים, והפתיליות הן לכל החיים. לא עושות ריח, לא מלכלכות, ובכלל... אבל השמן צריך למלא מחדש. בסדר, רק את השמן, אבל הפתיליות יש פה הכל. למלא לי שמן פול וניסה, יאללה. עכשיו, אני חושבת שיש משהו נורא נורא יפה, קודם כל שכל פעם יש משפט, פה כתוב לנו בימים ההם בזמן הזה, הנרות הללו פה כתוב, נכון. ופה בימים ההם בזמן הזה, מי מלל גבולות, ישראל, כל היום. יפה.
משהו בחנוכה הפך, אתה יודע, פעם חג גברי כזה, וכל החנוכיות היו כזה פמותים וזהב וכסף, וזה פתאום יש לנו משהו כזה עדין שמתאים לכולנו. בדיוק כשאת יושבת בין שני בריונים, אלופים, את באה עם משהו עדין כזה. פיטר, בוא תחזיק, זה הנה הניגודיות. בין ה... ל... כן? זה הפרזנטור שלי לחנוכיות. זה מדהים. זה ממש נראה כמו פסל של המכבייה. ובכלל, אני חושבת שזה ממש מתאים לצבעוניות שלי, וכאילו, אתה יודע, אני מנסה להתאים את זה לעצמי. בקיצור, אנחנו משניים באיזה חנוכיה אתה תדליק השנה? באיזה חנוכיה נדליק השנה? אולי בכולם. תראי, יש משהו יפה בבטון, שהוא כאילו מינימליסטי כזה וזה, אבל בכל זאת שיש ילדים בבית, למה לא הולך על צבעוני, למה לא נעיר בצבעים, נכון? נכון, נכון. וכל המוצרים האלה נמצאים כמובן בסטורי שלי ובסטורי של גיל, אז תעקבו אחרינו. תעקבו אחרי הסטוריז. שיר צור, כל המוצרים שם. תענוג, איזה כיף, שירה. זה התמקדנו בחנוכה, חנו בקפה. נכון? ואני רק רוצה גם לעשות פרומו, ששבוע הבא יהיו לנו דברים מתוקים, כל האולפן כבר בטירוף כאילו. באמת? כן. סוף סוף נוכל גם זה לקלוריות שלך, פיטר. אני בא. אתה בא, נכון? הנה, פיטר כבר מגיע לשבוע הבא. זה תקופה של פחממות, הקונטרול בג'ננה, וזה הזדמנות להודות לאושרת, שבימה לראשונה היום את התוכנית הזו, דש לאימא סולי, ששילמה לנו על זה, אגב. סתם, לא, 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 לא. כל הכבוד, איזה בת, איזה אור, איזה כיף. אז תודה, שירה, שהיית איתנו. תודה, פיטר היקר, אנחנו נחזיר לך את המדליה, אל תדאג. שירה, שירה, די, מספיק, תני לו את זה בחזרה. רבנו, בסדר. ופיטר פלצ'יק היקר, תשמע, באמת עשית פה אור ושמח וכיף, ואני מקווה שתבוא עוד פעם עם עוד מדליות. אנחנו בונים על זה. זה פה רק התחלנו. תודה לכם הצופים בבית, לצוות היקר, תודה, תודה. בלעדיכם אנחנו באמת אבק של סופגניות כזה, הלבן הזה שזה, תודה שהייתם, תודה שעזרתם. תודה רבה גם לעדן הראל שתהיה מיד אחרינו. אם מדברים עם עדן הראל, מחר נהיה פה עם הפתעות, דברים שחבל להפסיד. תהיו איתנו פה ותהיו טובים, כי כשאתם טובים, אתם אפילו יכולים להיות טובים מאוד. לילה טוב מאוד, תודה. בוא נדבר שנייה על אמונה, כוח וידיים. כמה מפרקים יש לנו ביד? בוא נספור. 3, 6, 9, 12, 14. פה יש רק 2, נכון? 14, כמה זה יד בגימטריה? 14, נכון? אז ביד 14, 14, הבנו למה. יד ועוד יד, כמה זה 14 ועוד 14? 28. 28 זה כוח! וואו. כוח שיש לך בלי עין הרע. הידיים נותנות לנו את הכוח. וואו. אם שמים יד ליד יד, מה יוצא לנו? ידיד, ידיד. אז יש ידיד, יש כוח. בשביל זה צריך חברים חזקים ואמונה. תהיו טובים מאוד. איפה הזהב שלי? אופה.